ראיון עם ניסים זלוף. הראיון מתקיים בביתו המרווח של ניסים בנתניה. התאריך הוא ה-30 ביולי 2026. ניסים, בבקשה. שמי ניסים זלוף, אני נולדתי ב-1954 בנתניה, במעברת הצריפים. שם גדלתי במעברה בצריף של חדר וחצי עד גיל 14. ובגיל 14 עברנו לדירת אבל, מה שנקרא, בנתניה. למדתי בבית ספר יסודי ברמז בנתניה ובבית ספר אלומות, שם סיימתי את הבית ספר יסודי. בבית ספר תיכון למדתי 4 שנים בבית ספר צ'רניחובסקי בנתניה. ההורים שלי, דוד ועליזה זלוף, עליהם השלום, נולדו בעיראק, בבצרה. עלו לארץ ב-1951 עם שני ילדים, בנים, ציון ויוסי, ואחותי אוסנה. אבא היה לו מחסן ציוד שהוא היה קונה מהחיילים הבריטים ומוכר לעיראקים בבצרה. דווקא חיים טובים שם. אבי היה פעיל במחתרת היהודית בבצרה, יש לו גם תעודה שמורשת עיראק, משהו כזה המכון, שמראה שאבי היה פעיל רציני במחתרת ובעלייה לארץ. היא עלה לארץ בלי שום דבר, אפילו טבעת זהב לקחו להם, טבעת נישואים לקחו להם כשהם עלו לארץ. העיראקים לא נתנו להם, הרי הם נתנו להם צ'יק צ'ק התראה לעוף לארץ, הם חיו איזה 2-3 בבית כנסת בבגדד. רגע, אמרו להם תבואו לשדה תעופה עם מזוודה אחת? מזוודה, ואימא שלי מספרת לי שהיא ניסתה להביא כמה קצת זהב, כמה דברים, אז בשדה התעופה לקחו להם הכל, לא נתנו להם לקחת שום דבר. להבנתכם, מה עלה ברכוש המשפחה? היה לאבי שותף ערבי, שהשותף הערבי לקח את העסק ואת הכסף ואת הבית שהיה להם שם, והם עלו בחוסר כל, מה שנקרא. אז עלו לארץ, הגיעו לאן? הגיעו למעברה בכפר סבא, בשיקום קפלן. חיו שם באוהלים קרוב לשנתיים. אחרי 2 או 3 שמעתי סיפור, קראתי ספר, שרוב תושבי המעברה הואשמו בקומוניזם. העיראקים, היהודים, התפצלו בעיראק לכמה מפלגות, ומרביתם היו בתנועה הקומוניסטית. והפחד של שלטון מפא"י בזמנו, כל העיראקים שגרים בשיקום קפלן, קומוניסטים. מה עושים? בואו נפנה אותם, נפזר אותם בארץ. יש לי את הספר הזה גם. ספר מאוד מעניין. וזהו, ואז העיפו אותם באמתלה שהם היו על גבול קלקיליה. זה אחי ציון מספר ואחי יוסי מספר. והייתה שם פשיטה אז של צה"ל, של ה-101 או משהו כזה. והחליטו לפנות את כולם, העלו אותם על מצאיות והורידו אותם פה מהמעברה בנתניה בצריפים. ואז הגענו לנתניה, זאת אומרת, אני עוד לא נולדתי, אני נולדתי ב-54, נדמה לי שב-53 הם הגיעו לנתניה, ואבי עבד בעבודות דחק, מה שנקרא. רק להביא לחם הביתה, המון תקופות הוא לא עבד. את האמת, עד שציון לא היה מ"פ בצבא, לפי ההרגשה שלי הוא לא אהב את המדינה. קיטר על המדינה, דפקו לי, אכלו לי, שתו לי, אתה יודע, כן. ממש, עד שציון לא היה קצין. כן, אבל האם האב הבין שחינוך הילדים חשוב? הכי חשוב. אנחנו גרנו במעברה שבודדים זכו לגמור תיכון. אוקיי, בודדים. אנחנו 3 אחים, כולנו גמרנו בגרויות ותיכון והתגייסנו לצבא, וזה היה הכי חשוב לו, החינוך. חינוך הילדים ושלא יצאו לתרבות רעה. כי אתה יודע, אתה גר במעברה,
יש המון פשע, המון דברים לא טובים, המון זה, שמרו עלינו כמו על צמר גפן. בתור ילד אני זוכר, לא היה לנו אוטו, לא היה כלום. אופניים? אתה חי במעברה. קרוב משפחה שלנו היה לו אוטו, טנדר, ואז פעם בחודש, חודשיים, הוא היה בא, מעמיס את כולנו ונוסעים לטיול בארץ. אבל מה עם החוף הים? חוף הים, אני לא. שיקום ותיקים זה עוד 4 קילומטר מזרחית. אבל אתם הנערים לא נסעתם באופניים? בשבתות? היינו הולכים ברגל. אני חולה ים. אני כל החיים שלי, איפה שלא חייתי בעולם, הייתי חייב לגור 5 דקות מהים. אין יום שאני לא בים אחר הצהריים. 4 אחרי צהריים, מסתכל על השעון, יופי, שמש לא חמה, לוקח את הכלבה, יורד לים. ככה זה כל החיים שלי. אני אוהב דייג, הולך המון לדוג, תופס דגים, מחזיר אותם, לא לוקח אותם בביתה, הולך בשביל הכיף. אבל ים זה הדבר הכי משמעותי בחיים שלי. זאת אומרת, כשגרנו במעברה לא הבנתי כל כך מה זה ים. הייתי רואה ים, אתה יודע, רחוק וזה, אז לא היינו הולכים הרבה, אבל כשעברנו לעיר בגיל 14, מאז יום הייתי בים. במלחמת 6 הימים הייתי נדמה לי גיל 13. היה פחד נוראי, כל הרעם, אבא שלי היה שומע, היינו שומעים רק ערבית בבית. כל הרעם, גם בערבית, גם בעברית, והיה פחד נוראי. האחים, שניהם מגויסים. ואז ביום השני למלחמה, אני חפרתי לבד תעלה בעומק של איזה מטר, בשביל שחס וחלילה יהיו הפצצות. אבל בחולות של נתניה אין בעיה לחפור. לא, דווקא שם שגרנו היה בעיה. חפרתי, אני זוכר, מתחת לעץ התפוזים שלנו תעלה, ואז אנחנו עומדים בבוקר, ביום השני למלחמה נדמה לי, אנחנו רואים מטוס מעל הראש שלנו, ובום, אתה שומע פיצוץ. והסתבר שזה היה מטוס טופולוב שירה מעלינו לכיוון העיר, לכיוון בנק הפועלים בעיר. שם נהרגה שכנה שלנו, שהייתה עובדת, עוזרת בית, בבית שבו הטיל נכנס. קראו לה פלורה דיין, זיכרונה לברכה. אחרי זה, ביום או יומיים אחרי זה, ראינו קרב אווירי מעלינו, מיראז'ים ואנטר ירדנים. וביום החמישי או השישי פתאום הגיע שכן שהיה רס"ר בשריון, והביא כל מיני דברים, גלביות וזה מהירדנים וזה, הבנו שניצחנו את המלחמה, מבין? ואז רווח לכולנו, אבל היה פחד נוראי לפני המלחמה. תקופת ההמתנה הייתה, וגם אצלנו בצריפים היו שם סוללות תותחים שהתארגנו בחורשות, חיילי חי"ר, אז כל הזמן היינו הולכים לשם, מסתובבים ביניהם. אבא שלי ואמא שלי לקחו אותנו לטיול, היה טיול, אחרי זה אבא שלי עבד בעירייה, אז היו טיולים מהעירייה לגדה המערבית, יהודה ושומרון, מה שנקרא היום. ואז עשינו טיול יום 3 ימים נדמה לי, עם אוטובוס, שכם, חברון, ירושלים, הגעתי לכותל, לא אמר לי כלום, עד היום הוא לא אומר לי כלום. אבל אבא שלך? אבל בשביל אבא שלי זה החזרה לציון, אתה יודע, החזרה בשבילי זה גן הבנים, בסדר, אני מבין, הכותל, אבל עדיין מרגש, אבל זה הכותל. תיכון עשיתי בבית ספר צ'רניחובסקי בנתניה, לא הייתי תלמיד טוב, כי הייתי תלמיד טוב בשנתיים הראשונות, ואז התחילה ההתשה בתעלה, ואחי ציון היה מפקד מעוז טמפו, ואתה יודע, המתח, והייתה התשה בעמק בית שאן, אז הוא בבית שאן, אז אתה כל הזמן, אתה יודע, הראש שלך בדאגות לאחים, איפה הם נמצאים ומה נמצאים, וכל יום אתה פותח את הרדיו או פותח עיתון, יש לך, אתה רואה את התמונות של ההרוגים, אז הייתה לי נפילה בשביעי ובשמיני, אבל הצלחתי לסיים, בוא נגיד ככה. גולני. בגלל כל מה ששמעתי בבית. אתה שומע על ציון, אתה שומע על הפשיטות, מה הוא עשה, מה זה, היה מעדכן אותי, הייתי צמוד אליי, הייתי מורעל. אבל את האמת, ביום הראשון בשרגא, בסיס הטירולים, אמרתי, אוי ואבוי, מה עשיתי? תאריך גיוס? 8/8/72. הגעתי לגולני, לשרגא.
גדוד? שרגא. לטירונות קודם, אבל הפלוגה שלי הייתה מיועדת לגדוד 51. עשיתי טירונות, אחרי 3 חודשים הבנתי העיניים עליי מצד הסגל, נניח מסלול מכשולים 9.5 דקות, אחיך אמר 9 דקות. תעשה אתה את זה ב9 דקות. כולם הכירו את ציון. מכיר, לא יודע, יש לו שם, לא יודע, ולא יודע מאיפה הם מכירים אותו, כי הם צעירים, הוא לא הדריך אותם, אין לי מושג. אבל השם שלו עבר. ואז דרשו ממני דרישות כאלה, אני מסביר, אני לא ציון זה ציון, ניסים זה ניסים, אין מה לעשות, אנחנו אנשים שונים. 3 חודשים אמרתי, ניסים, אתה רוצה לסיים טירונות, תעבור לצלילה. אדישות, ככה את זה בקלות. סיימתי טירונות, ואז להפתעתי הרבה, לא יצאתי לקורס מ"כים. רצית? לא יצאתי לקורס, רציתי. וסיפור, לפני 4 שנים הייתי בהלוויה של אבא של הסמ"פ שלי, יוסי גרוס, שנהרג ביום כיפור, ואני פוגש את המ"פ שלי מהטירונות, הרמן. אני וציון עומדים מדברים, בא הרמן דבר איתנו, ואז הוא אומר לי, ניסים, אני מבקש סליחה ממך שלא הוצאתי אותך לקורס מ"כים. אמרתי, תגיד לי, המצומצם, למעשה הצלת את החיים שלי, כי אם הייתי עליהם גדוד 51 הייתי נהרג, עליתי עם גדוד 17, תודה לילה, יצאתי חי. אתה מבין? כי אני יצאתי מחזור אחר כך. הלכתי לגדוד 51, הייתי רובעים. בתקופה שלי המג"ד היה מיקי כהן וחידו היה הסמג"ד. ישר, איך שאני הגעתי, תפסנו קו נחל גולן, אוקיי? בחודש הראשון הייתי עם יגאל פסו, המ"פ, זיכרונו לברכה, שנהרג בחרמון. היינו פותחים ציר למוצב אורן הישן ברגל, והנקודה הקטנה זה שיגאל פסו, זיכרונו לברכה, היה דייג מעולה. היינו פותחים את הסיור, חוצים את נחל ארוכד, לאורן הישן, ולא יודע איך, הוא תמיד היה משכיב אותנו, שכשבו בצד, לוקח את סלקטר החבלן עם הדקרן, וטרח, מוציאים פורלים מתוך הנחל. מוצאים מה? פורלים, דגים. וממשיכים תוקע את הדג פה בצד של החגור, דג שני בצד של החגור, וממשיכים את הסיור. והיו כמה מקרים שחידו היה אלוף, היה מתקיל אותנו כל הזמן בסיורים האלה. פעם נוקשי דמה, פעם זה, אף פעם לא עלינו עליהם, אתה מבין? כי זה, אתה יודע, שקט, רגוע כזה. אחר כך למוצב עצמו, הייתי באורן ואחרי זה במוצב... על המפגש OP7. ואחרי זה במוצב אלחמה, במוצב ברקן ואננס. אלחמה היה מוצב חוץ. שבזמנכם זו עדיין לא היה פתוח לציבור. לא, רק אנחנו. האם הייתם ביום אחרי הצהריים הולכים להתרחץ? כל הזמן. כל הזמן היינו, עד שגילינו מה היה, מים מתוקים שם, לא חמים. ואז היינו שורצים שם, כי המים חמים, נמאס כמה אתה יכול. ויותר מאוחר קיבלנו צ'ופר לרדת לאשדות יעקב, ולעשות את הסיורים מאשדות יעקב למוצב ברקן, ומשם הביתה. אז היה איזה 2 שבועות טובים שכמעט כל ערב הייתי בבית. ואחרי זה יצאתי לקורס מ"כים, פתאום מקבל פקודה, אני לא רציתי לצאת לקורס, כי היה לי טוב בתור רובעי, אהבתי את הפלוגה, אהבתי את ההוואי, אהבתי הכל, ואז מיקי כהן המג"ד וחידו קוראים לי, אמרו לי, תשמע, אתה יוצא לקורס מ"כים, אמרתי, אבל אני לא רוצה. אמרו לי, תשמע, אין דבר כזה, אחיך צריך לבוא להיות סמג"ד בקרוב, להחליף את חידו, ולא יהיה מצב ששני אחים יהיו באותה פלוגה, באותו גדוד. יצאתי לקורס מ"כים. קורס מ"כים, המ"פ שלי היה רודי בן שח, פלוגה ב'. קורס תענוג, באמת, היה קורס בכיף. סיימנו את הקורס בערך יומיים לפני המלחמה, עשינו מסיבת סיום בבית החייל בחיפה, היינו כבר, אבל לא קיבלנו את הדרגה, אמרו לנו יום ראשון תקבלו את הדרגות ותתפזרו לגדודים. כאשר סיימת את הקורס, לאיזה גדוד היית מיועד? 51. 51. זהו, ואז אמרו לנו, אתם לא מזדקים על הנשק, לא מזדקים על הציוד, יש קצת כוננות, אנחנו לא יודעים מה יהיה, וביום ראשון תזדקו על כל הדברים, תקבלו את הדרגות, תצאו להרגילה ומשם לגדודים. טוב.
יצאנו הביתה, יום חמישי בלילה אחרי סיום המחזור בבית החייל, וביום שישי כבר טלפון, תחזור לבזק. יום שישי בערב, אחרי צהריים, ב-4, משהו כזה, מתקשרים לאחי יוסי קודם, הוא הולך לבקעה, 10 דקות אחר כך מתקשרים אליי, קפלנו. מה אמרו לכם? מה? מה אמרו לכם? שום דבר, אמרו כוננות, וזהו, אתה מבין, לא, אולי יום קרב, אולי כוננות, אנחנו כולה פלוגת רבטים, אנחנו לא מחזיקים קו, לא כלום. גמרנו קורס מ"כים, צריכים ללכת לגדודים. ואז ביום שישי, כל הפלוגה הגיעה, זאת אומרת, כולם הגיעו מהבית. איך הגעת? סיפור, מ"פ, עצרתי פה עם אברהם משולם, זיכרונו לברכה, שגר בקיבוץ ירקון. נפגשנו פה בצומת נתניה, וטרמפ עבר מ"פ מהשריון, סרן, זוכר אותו עד היום, לקח אותנו, וכל הדרך, אתה יודע, עלתה לנו ציונות, הולך להיות מלחמה, תילחמו טוב, תשמרו, אתה יודע. ציונות, לקח אותנו עד צומת מגידו, בצומת מגידו לקחנו טרמפ עם רכב ערבי שנסע לכיוון ג'נין להגיע לבזק, אז הוא נסע לי, אין ברירה, לא היו שם טרמפים, לא היו הסעות, לא כלום. עלינו עם רכב ערבי מג'נין, ישבנו מאחורה, דרוכים כמובן אם משהו קורה, הגענו לבזק, הוריד אותנו, נכנסנו לבזק, ולמעשה לא התארגלנו על נשק על כלום עד מוצאי שבת, עד שבת ב2 בצהריים לא שום דבר, אנחנו בשנתי במיטות, מחכים לראות מה קורה, ואז בסביבות 2 אנחנו שומעים בומים אלכוהוליים של מטוסים. מישהו פותח את הרדיו, אז מסתבר מלחמה. ופה התחלנו יאללה עוד פעם, כי רוב המחסניות שלנו היו מפורקות, לא... היינו צריכים לטעון את המחסניות בחזרה, לטעון את החגור, לא יודע. מסדר המפקד היה, מסדר מ"פ היה בערך 7 או 8 בערב, ומשם עלינו לאוטובוסים לראש פינה. אבל אתה כבר מ"כ? אני עדיין חניך, כי לא פיזרו אותנו. את הדרגה עוד לא קיבלנו, היינו פלוגת רבטים, בוא נגיד, הפלוגה הכי טובה בצה"ל. כולנו מ"כים, כולנו סגל איתנו, אבל לא התפצרנו לגדודים. ואז אנחנו עולים לראש פינה, שמחה גדולה באוטובוס, שירים, ביטרמן זיכרונו לברכה. בוא נגדיר את זה, האם גולני סמכו שיש שעת אקשן? ברור. למה אתה נלחם? למה אתה מתאמן? למה אתה זה? אקשן. גם בעלייה לחרמון. אבל יום קרב, נכון? לא. בראש פינה, אתה שומע הפגזות קרובות אליך במחניים, בזה, נופלים פגזים, נופלים זה, אבל אתה... בראש פינה הגיעו זחלבים, התחלנו לזבד אותם, התחלנו לשים את הפקלים, את כל הדברים, את כל זה. בראש פינה אני פוגש את בן דודה שלי, יורם עזרא, זיכרונו לברכה, שהתגייס חצי שנה אחריי, והוא בגדוד 51 בפלוגה ג' אצל יגאל פסו. וחיפשתי את ציון, הוא אמר לי, החפ"ק של ציון, זה הסתבר שציון לא היה שם. להגיד לו, שמע, בן דודה שלנו פה, זה שים עין, אתה מבין? לא הספקתי, הוא נפל ב9 לחודש בקרב של פלוגה ג' עם יגאל פסו, עם הקומנדו הסורי בנפח. נפל איתו גם יוסי גרוס, הסמ"ר מ"פ שלנו, ועוד 2 לוחמים. התארגנו על הזחלבים. עכשיו, לא היה מקום לכל הפלוגה. אז חצי מהפלוגה נשארה בראש פינה, חצי לא לזחלבים, המ"מים בחרו את האנשים שהם רוצים, והסמלים את האנשים שהם רוצים מהזחלבים, והתחלנו לעלות. נסענו דרך גדות, ובגדות הבנתי שזה מלחמה, כי תראה, איך שעלינו במעלה גדות, אתה רואה שם בית הרוס מהפגזה.
עולים, הכל רגוע, אין ירי, אין כלום, פיצוצים, אתה שומע, מגיעים לאזור בוקטה, מתארגנים שם, מרימים את הראש מעל הראש, פיצוץ, אתה רואה סקאיוק שלנו מתפוצץ, עוד 2 דקות, עוד סקאיוק מתפוצץ מעל הראש. אתה אומר, וואלה, מה קורה לנו? מטוסים שלנו נופלים וזה. ואז היה התדריך לעלייה לחרמון, אוקיי? כולנו, חוץ מגולני, תצעקו שהגעתם לחרמון, זה היה התדריך, אבל רוב העיניים שלנו היו על החרמון, כי מעל החרמון היה קרב אווירי לא נורמלי. עשרות מטוסים מעל החרמון, מטוסים נופלים, טילים באוויר, אתה רואה את הטילים זוהרים כאלה באוויר ונגמרים, זה היה מראה מטורף. לפני זה, בדרך בין מסעדה לבוקטה, היה זחלם פגוע עם 3 אלונקות מכוסות בסמיכות. ואני המקחיסט, אני על המקח, אז אני הכי גבוה, רואה הכל, ואז אני שומע בקשר מישהו אומר, מודי אומר שהוא לא אמר, אבל שקי החובש אומר שזה מודי אמר, שזלוף לא יראה, אחיו שוכב שם. אוקיי, עכשיו אני אומר, אחי נהרג? לא יכול להיות. זאת אומרת, התמונה שמלווה אותי עד שפגשתי את אחי למחרת, זה הנעליים של החללים. הוא היה מכוסה חוץ מהנעליים? חוץ מהנעליים, וזה נעלי שריון, אתה מבין? כל הזמן בראש שלי, אני אומר, זה נעלי שריון, זה לא... אני יודע... לכולם היו נעליים אחרות? כן, היה לנו, בדיוק אז קיבלנו את הנעליים הקלות. אתה יודע, הנעלי שריון היו כאלה עם צוליה כזאת אהבה. ואני יודע שציון היה לו נעלי צרכנים, אבל הוא צבע אותה בשחור כל הזמן. אז אמרתי, וואלה, ציון, לא ציון. בלילה לפני העלייה אני רואה את המג"ד שלי עם מודי, מדברים, ואני בשמירה, ואני אומר, וואלה, נראה לי שאל את המג"ד אם אחי נהרג, לא נהרג. התלבטות, עכשיו מג"ד זה אלוהים, מה אתה יורד אליו? אני עדיין חניך, מנטליות של חניך. בסוף החלטתי לא, להישאר עם זה ככה. ואז ב8 לחודש, מתארגנים שיירה של זחלמים, מתחילים תנועה לכיוון החרמון, 2 טנקים לפנים, המ"פ, המג"ד, עוד זחל, הזחל שלנו, עוד זחל והמח"ט מאחורינו. אני רוצה לשאול משהו, שאתם אומרים לנוע לכיוון החרמון, האם זה דברים שתרגלתם אותם, האם הכרתם את הדרכים? יצאנו לטיול. האמת גולני? לא התאמנו על דבר כזה בחיים. לא הכרתם את הדרכים? לא הייתה כלום, אני בחיים לא הייתי בחרמון. לא... אמרו לנו, תגיעו לחרמון, למוצב, תצעקו גולני, שלא ידוץ. כי יש לוחמים שם שעדיין לא נפלו בשבי. מה שמודי אומר, והוא צודק, זה היה קרב חילוץ. הלכנו לחלץ, לא לכבוש, הלכנו לחלץ את החיילים שהיו בתוך המוצב, שעדיין חיים. האם לפני שהלכתם לחלץ, הספיקו לאסוף אתכם, להסביר לכם מה המשימה? לא. אז איך ידעת מה אתה עושה? לא ידעתי. עשיתי מה כמו באימונים. מה לא, אמרו לכם, אתם הולכים לחלץ את מוצב החרמון. יש חיילים במוצב החרמון, תגיעו למוצב. שתבין עוד פעם, אני אומר, מגדיר את זה. תגיעו למוצב, תצעקו גולני. לא אמרו לנו שנתעכב 2 קילומטר לפני המוצב או 3 קילומטר לפני המוצב. לא אמרו דבר כזה. סעו בזחלמים ותגיעו למוצב, זה טיול. וזה ההרגשה שלי בקרב עצמו שאני בטיול. אני אומר, אתה תצחק, ברגע שירדתי מהזחלם להסתער, צעקתי אש, לא יריתי. יריתי באימון, אתה יודע, אש. זאת אומרת, לא הכינו אותנו, לא... בגלל הברדק שהיה, לא הכינו, לא אמרו, לא ארגנו, לא... בדיעבד אני חקרתי מה קרה בקרב, ואם יצא לך עוד פעם תשאל את מודי. מודי, אתה המ"פ, המג"ד נהרג. שלחת מחלקה למטה לעזור לגדוד 51. שלחת מחלקה לגבעה 16.
מה אתה רץ למוצב? עם זחלם וחצי. מה, לאן אתה רץ? בוא נגיד ככה, אם המג"ד לא היה נהרג בשנייה הראשונה של הקרב, מי המג"ד? דובי דרור, זכרונו לברכה, אם המג"ד לא היה נהרג בשנייה הראשונה, הקרב היה נראה אחרת. במקום לקחת את כל הכוח ולהסתער על גבעה 16 ולהגיע למוצב, הכל להתפרבש. זה בדיעבד, אתה מבין? כשאתה בקרב אתה לא מבין את זה. רגע, בוא נעשה סדר. אתה, דובי דרור היה מג"ד 13? מג"ד 17. 17. אתם התחלתם את המלחמה בגדוד 17. כן. דובי דרור, שהוא נהרג, מי תפס את מקומו? מודי. מודי תפס את מקומו. הוא המ"פ. אריה פלט טוען שהוא תפס, המדע. יש פה, לא יודע. יצא לי לשרת עם אריה פלט, אומר לי, מה פתאום? ואני תפסתי פיקוד. אז אמרתי לו, אז איך מודי רץ לכיוון המוצב? עם הזחלם, לרכבל עליון. אין לזה תשובים. אבל אני מאמין שמודי תפס פיקוד, כי באמת, הוא רץ, והוא נלחם, וכל הזחלם שלו נפגע, כולם הרוגים, כולם פצועים. אז רגע, אתם נתקלתם באש, תוך כדי ניסיונות להיכנס למוצב. אז רגע, הנוסעים, השיירה נעצרת. הטנקים מדווחים שיש להם שרשרת מוקשים. אני שומע את הכל בקשר, כי אני רץ ממנו, ויש לי מכשיר קשר, אתה שומע את זה בזה? שהם מחכים שמישהו יפנה את המוקשים. עכשיו, אני עם המקח, אני רואה חיילים סורים, רצים על הגבעה ממול, אתה מבין? לא עשינו תיאום מדידים למקח. לא היה לנו מדית. אז עלינו ככה. ואז אני אומר לגדי, המ"כ, שמע, גדי, אני רוצה לראות, אבל לא עשינו תיאום קנים. אז הוא אומר, תעשה את 3 קליקים. 3 קליקים, עשיתי 3 קליקים, ואז הוא הזיז אותי, שם את הראש שלו על המקח, לחץ ירייה, בום, המקח התפוצץ. נפצעו כמה חבר'ה בתוך הזחלם רסיסים קלים, ואז קיבלנו את הפקודה לרדת מהזחל, וללכת לעזור לכוח הסיירת. אני חושב שאני יורד האחרון מהזחלם, שם את המ"ק 25 עליי, כמו מטומטם גם פותח את האנטנה, ואז אני מנסה לעלות על המצוק. אני לא מצליח, כי האנטנה שמאל לימין, אתה זורק אותי קדימה אחורה, מישהו הוריד לי חבל, תפסתי את החבל, זה לא מצוק גבוה, זה 2, 3, 4 מטר, לא משהו כזה. ועם החבל עליתי למעלה, ואז אני עולה למעלה, אני רואה יואלי רץ קדימה, המ"מ, לידו קצין שלא הכרתי, לימים מסתבר שזה אפי שנר, זכרונו לברכה, ועכשיו אני רץ מ"מ, אז אני נצמד יואלי. ומאחורינו רפי אבישה, זכרונו לברכה, דני בודסקו, צוברי המ"כ. אנחנו הולכים, רצים, אתה יודע, בשענתי כזה, אתה שומע ירי, אבל אתה לא מבין שאתה במלחמה עצמה. ואז אנחנו רואים איזה מגיס שיורד, מגיס של הסיירת, שיורד פצוע ביד, והוא אומר לנו להמשיך הלאה, ככה עם היד. ממשיכים עוד איזה 200-300 מטר, אין ירי עלינו. יש הרבה ירי, אתה שומע, אבל עלינו אין שום ירי. לאנשים שרצינו לחלץ, זה יעקב סלע, מ"פ הסיירות, והצוות שלו. ויעקב סלע פצוע בבטן, ואני ויולי ניגשים אליו, והוא מסביר לי יולי לעשות איגוף, העמדה שיורה כל הזמן, ואז יאיר צוברי המ"כ מוריד ממני את המכשיר קשר, כי סלע אמר שהמכשיר שלו נדפק, שיהיה להם מכשיר קשר. אני מוריד את המכשיר קשר, צוברי נשאר עם סלע, שהיה פצוע, אפי שנר תופס פיקוד. מתחיל לרוץ כמו מטורף, לדלג כמו מטורף. חיילות לא נורמל, לא רדית, פנתר, מסלע לסלע, מסלע לסלע, תוך כדי ירי. אבל אין שם מקום לתפוס מחסה, נכון? יש בולדרים, יש את הסלעים. קצת. אבל אנחנו עדיין, אתה יודע, לא מבינים, רצים, אתה יודע, לא מחפשים מחסה, לא כלום. עד שאחרי זה 200, 300, 400, לא יודע כמה זמן, חטפנו מכת אש רצינית.
במכת אש הזאת יואלי חטף כדור ביד, התחיל לצעוק, נפגעתי, ורפי אבישי, זיכרונו לברכה, חטף כדור במוח. אז יואלי חטף כדור בזרוע, רפי אבישי חטף כדור במצח. מול העיניים שלך? מול העיניים, אנחנו קבוצה של 4-5 חיילים. עכשיו היה ירי, המשיך הירי, אני רואה אני יורה, אפי שניאור יורה, משולם יורה עם המקלעון, ואז אני אומר, טוב, אני אגש ליואלי לחבוש אותו. או אני אגש לרפי אבישי, רפי אבישי צמוד אליי, מטר ממני. אברהם משולם פתר את הבעיה, גם היה לי פחד לרוץ את ה-8-9 מטר האלה ליואלי לחבוש אותו, משולם היה יותר קרוב, רץ ליואלי, חבש אותו, יואלי התגלגל אליי, הגיע לרפי אבישי, הוריד לו את הקסדה, הבנו שהוא אמר לי תפנה אותו. רגע, בוא רגע נעשה טיפה, תראה, תיאורי הקרבות, כולם יודעים, אותי מעניין נקודת המבט שלך. האם מה שאתה עשית, זה היה אולי פעם ראשונה שעשית את דברים כאילו על באמת. האם היה לך בכלל זמן לחשוב או שפעלתם כמו מכונה? אוטומט. תשמע, אתה רואה חייל פצוע. יואלי פחדתי לגשת, פחדתי כי היה 10 מטר בינינו ויש ירי כל הזמן. רפי אבישי הכי קרוב אליי. אני לדוגמה, עוד דבר, באימונים, סחיבת פצוע כל הזמן, 1 על 1, אוקיי? אבל אף פעם לא לימדו אותנו להרים בן אדם שוכב על הרצפה. איך אתה מרים אותו פצוע? וזה מה שקרה לי עם רפי אבישי, לא יכולתי להרים אותו. ואז הרמתי אותו והשנתי אותו על הבולדר, ואז שמתי אותו על הכתף, לא פצוע אפילו, ככה למשוך אותו, ואז אני רואה איזה מניאק סורי יורה ב-RPG. עכשיו, אני רואה את הצינור, ואני חושב שזה הסיירת, כי רק לסיירת יש RPG. אתה מבין? ואז אתה חוטף את הבומבה בסלע, ואתה מבין שהסורים יורים עליך. ואז הורדתי את רפי אבישי. למטה, איזה 100-150 מטר למטה, לחבר'ה שעדיין לא הגיעו, נתתי להם אותם, ואז בדיעבד, 50 שנה אחרי, אני רואה סרטון של הפלוגה, שהם עשו אזכרה בחרמון, כי כשאני הורדתי את רפי אבישי, 6-7 חבר'ה התלבשו עליו, ירדו לזחל"ם ולא חזרו. ניצלו את ההזדמנות. לא יודע, ניצלו, לא יודע, אבל זה מה שקרה. אני אומרת, אם אני לא מוריד את רפי אבישי אחורה, כל החבר'ה האלה באים איתנו. מה קרה לחבר'ה האלה? אתה לא יודע? אין לי מוצא. לא ביררת לאורך השנים? תשמע, הבעיה היא שעם השנים, לא היינו יחידה אורגנית, כי מיד אחרי המלחמה עפנו לכל הגדודים, לא יכולת לדבר עם אף אחד על המלחמה. מה קרה, למה זה, שום דבר. בזמן הזה, עוד לפני שהורדתי את רפי אבישי, אפי שניאור צעק לרפי אבישי לראות את הארנט. רפי אבישי היה ארנטיסט, היה לו ארנט. עכשיו, כשהוא חטף את הכדור, הוא התיישב ככה, ישיבה כזאת, עם הארנט. הוא חשב שהוא חי. אז הוא צועק לו, תראה את הארנט. אין תגובה, אפי שניאור ירד לרפי אבישי, באותו זמן שאני הגעתי לרפי אבישי, מטפל בו, לקח את הארנט ורץ למעלה, ירה את הארנט. אחרי שהוא ירה את הארנט, הוא צועק לי, תראו חנם, יש לנו מרגמה. חומר נפץ מרסק. 52, כן. אני צועק לרגם, תראה הארנט, הוא אומר לי, אין לי חנם, אין לי מספר 2. מספר 2 היה לו את החנם. מספר 2, דורני, מסתבר שהיה מאחוריו, היה לו פצצת תאורה, לא חנם. אז לא היה חנם. זה לקח אחד שבזמנו ישב לי בראש, זה שמספר 1 ו-2 ו-3 חייבים להיות צמודים בזחל"ם. אני רוצה בכל זאת לחזור לעניין הזה שנפגשת לראשונה עם המוות. נפגשתי, תראה, אני המשכתי... האם מצאת את עצמך בכלל נותן לעצמך איזשהו דין בחשבון? לא. לא בהתחלה. אני אגיד לך את האמת, נכנסתי שם למערב בפעם השלישית, כי ירדתי, עליתי, לקרוא להם על נסיגה, למשולם ואפי שניאור, כשיש נסיגה.
אז עליתי בפעם השלישית. בפעם השלישית נכנסתי למערב, בקצה גבעה 16. לפני זה ראיתי שני הרוגים סורים שכנראה אפי שניאור ומשום הם הרגו. לקחתי את הקלצ'ניקוב, כי היה לי עוזי. לקחתי את הקלצ'ניקוב ואמרתי, וואלה, אחלה, יש לי נשק עכשיו. אז הייתי עם הקלצ'ניקוב, היה לי 2 מחסניות, גמרתי איתם. אני בא עם העוזי, יורה עם העוזי, נשארה לי אולי מחסנית אחת, גמרתי אותה. אני לא רואה חיילים סורים, אני יורה. יורים עליי, אני יורה. ואז הגעתי למצב שאין לי תחמושת, חוץ מרימון עשן אדום אחד שיש, ואני תחת ירי כל הזמן. אני מתחבא מאחורי בטונדה, ויש עוד בטונדה 2 מטר ממני, בולדר, סליחה. יש עוד בולדר 2 מטר ממני, או 1.5 מטר, שהסורים כל הזמן יורים לבולדר הזה, כי הם חושבים שאני שם. במקביל אני שומע חלוקי אבן, מתדרדרים. אז אני מבין שהסורים מתקדמים לכיוון שלי, או שעוקפים אותי, או ואז חטפתי פיצוץ בצלע, עוד RPG, איבדתי כזה קצת את ההכרה, לא יודע מה קרה, אחרי חצי דקה אני מתעורר, ואני פותח את העיניים ואני שוכב על פרח לבן כזה. יפה, לימים נודע לי שקוראים לפרח הזה סטיבנית החרמון, ואני אומר לעצמי, וואלה, אם הפרח חי פה גם אני אחיה. גם אני אחיה. ואז החלטתי, היה לי כובע ב' גדול, לשים אותו על הקלצ'ניקוב, להרים אותו כאילו להיכנע, אתה מבין? אני מרים אותו, היד שלי חוטפת גבייה מהקנה של הקלאץ', והקלאץ' היה חם, מעיר אותי ככה הגבייה הזאת בשביל להבין את המציאות איפה אני נמצא, והם יורים עליי עוד. אמרתי, הם לא רוצים אותי שבוע, רוצים אותי מת. ואז אמרתי, טוב, אין מה לעשות, אתה מבין? ותוך כדי המחשבות האלה נכנס ענן שחור משחור. לא ראית בחצי מטר, לא ראית כלום. אמרתי לעצמי, ניסים, זו ההזדמנות שלך לברוח. זו ההזדמנות שלך עכשיו לצאת מפה ולעוף. היית לבד? לבד. אני הלכתי להודיע לאפי שניאור במשולם שיש נסיגה. כי אני יודע שהם שם למעלה. ואני כבר דיווחתי לגדי כהן, לממקף, שהם למעלה בפעם השנייה שירדתי. אז הוא אמר לי, שווה, הסמל פצוע שם, אליאס, לך תעזור לפנות אותו. אז הלכתי עם חרבי מועין, זכרונו לברכה, ופינינו את אליאס לזחלם ועליתי שוב. עליתי שוב. עכשיו, כל העלייה כזאת זה 700-800 מטר. זה לא פשוט. והסימן דרך שהיה לי זה היה הקסדה של רפי אבישה שהייתה מונחת שם. ככה ידעתי שאני בכיוון הנכון. ראיתי את הקסדה, אמרתי, אוקיי, נמשיך עוד 200 מטר. כשהגעתי לשיא הגבעה, היה לי את השכל לחשוב בהיגיון ולהגיד, שמע, אם אתה יורד למדרון קדמי, אתה מת. זה מה שקרה עם משולם ואפי שניאור. הם ירדו לי מדרון קדמי. למטה, לכיוון גבעה, לכיוון המוצב. ואתה רואה את המוצב בעיניים. זאת אומרת, פחדתי לרדת למדרון קדמי, ואז נכנס הענן. עם כל הסיפור של הירי, וזה שהתכוננתי ליפול בשבי. ועם הענן הזה, כמו מטומטם, היה לי רימון עשן אדום, זה מה שנשאר לי. אמרתי, פתחתי אותו, אמרתי, יאללה, זרקתי. קמתי והתחלתי לרוץ. עכשיו, מה הולך לי בראש, בריצה שלי? זה מנטליות של חניך. אוי, מה עשיתי? פתחתי רימון עשן אדום, עכשיו הליקופטר ינחת שלנו, כאילו, או לא יודע מה, וירסקו אותו. בקיצור, אתה שומע ירי פה, ירי שם, ירי פה, ירי שם, שום דבר לא עליי, היה עליי צרור, יריתי עוד פעם. הגעתי כמעט, זה 100 מטר לפני הכביש, מישהו מזנק עליי, מוריד אותי וצועק לי, זלוף, תשכב, זלוף, תשכב. אני בהלם, איך הסורים יודעים? את השם שלי. אני חושב שזה סורי. מסתבר שזה איציק צדיקיאן, זיכרונו לברכה, בגדוד 51, היה בפלוגה שלי. הוא עלה עם כוח המח"ט כחפ"ק מח"ט, והוא שכב שם על הגבעה. ירד מהזחל. ואז אני אומר לו, השאלה הראשונה שלי איתו, זה לא, הוא רועדים מקור ומפחד שנינו,
ושאלה הראשונה שלי, איפה ציון? כי אני יודע שציון באלונקה שראיתי. אז הוא אומר לי, לא, ציון בתל שיבן עם הסמח"ט. אתה יודע מה? נשמתי לרווחה קצת. תוך כדי, אתה יודע, אני יוצא ממוות, שואל אם הכי חי. אבל האמנתי ולא האמנתי, ואחרי דקות הוא נעלם לי. אני נשאר לבד על הגבעה. נעלם, לא יודע, לא אמר כלום. קם והלך לזחל של המחר. ואז אני יורד. לא, בפעם השנייה פגשתי את המח"ט ואת מודי עומדים על המסולת ליד הזחלמים. ואז ניגשתי למודי, אמרתי לו, שמע, אפי שני אור ומשולם למעלה, צריך לחלץ אותם. הוא אמר לי, זלוף, יש לי סיגה, לך לזחלם. אמרתי, עזוב לי סיגה, אני אעלה אליהם חזרה. כשירדתי חזרה בפעם השלישית, כבר לא ראיתי זחלמים, לא ראיתי כלום. עכשיו, זה מצוק, אתה כולך מבועל, אין לך נשק, אין לך תחמושת, ואני לא רואה כלום, לא רואה זחלמים, לא רואה כלום, שום דבר. והיו בורות של חברת הטלפונים שחפרו לעשות קשר לחרמון. אמרתי, טוב, אני ארד מהמצוק, אכנס לתוך הבור הזה, זה עומק מטר, משהו כזה, מטר וחצי. חכה, אללהו אכבר, נראה מה יהיה. אם הסורים יבואו בסריקה וזה, יבואו, הוא הלך עליי. אם לא, אני אמרתי, חכה לחושך, ירד על הכביש למג'דל שמס. ואז אני אחרי איזה 10 דקות של בלבול ופחד וחצי שעה, אין אומדן זמנים. אני שומע רעש של זחלם שיורד. רעש של זחלם שיורד, אני מציץ, אני אומר, אולי זה הסורים, השתלטו, לא יודע מה, כי אני לא רואה כוחותינו. ואז אני מסתכל, אני רואה מהחלון של הנהג, זחלם, את הנהג המילואימניק שהיה איתנו. רצתי לתוך הזחל, פתחתי, שם פצועים, לא יודע, לא שלנו, השקפתי עליהם, והנהג צועק לי, תכוון אותי, יש לתוך הזחלם, אתה יודע, הסורים יושבים, יורים, ואני החלטתי להתעמד את דופן ימין שצמוד לצוק, והקליעים עוברים לך מעל הראש, פנימה לתוך הזחל, אתה שומע את ריקושטים בתוך הזחלם, ואני אומר, אלוהים, רק שנגיע לעיכול, אם נגיע לעיכול, אני יוצא חי מפה, אם לא נגיע לעיכול, הלך עלינו. הגענו לעיכול, פסטורליה, שקט ושלווה, רק אני והזחלם והנהג, יורדים לאט לרכבה לתחנת האוטובוסים, אני רואה מלמעלה את הזחלמים שלנו וזה, עוצרים ליד התאגד, אתה רואה את הסליחות שם, את האלונקות מחוצות לסליחות, הנהג עצר, אני ירדתי מהזחלם, התחלתי ללכת לחפש את החבר'ה שלי. אני מבין אבל שמה שתפסת את עיניך זה מראות הפצועים וההרוגים. וואו, זה מזעזע. אתה ילד בן 19, עם חלב על השפתיים. לא הכינו. אתה מבין, אתה רואה את השורות, מה? זאת אומרת, בראש שלך, מה, אלה מתים, אלה חברים שלי. אתה לא קולט את זה, אבל אין לך זמן, כי תוך כדי זה שאני הולך מהתאגד לזחלמים, שזה איזה 200 מטר, באמצע הדרך אני חוטף ירי לא נורמלי. לא עליי, אני שומע ירי לא נורמלי, אני מרים את הראש, רואה 2 הליקופטרים סורים מעלינו, טסים לחרמון. עכשיו, אני פחדתי שחבר'ה, מספיק מישהו מוריד קנה, תופר אותי. כל מיני דברים עוברים לך בראש, אתה מבין? בקיצור, עברנו את זה, יורדים בערב לבניאס, שוטף את הדם מהבגדים שלי, את הידיים, תראה, אני עד שלא הזדקתי על העוזי שלי, שזה לקח איזה חודש אחרי המלחמה, כל פעם שדרכתי וניקיתי, המוח של אבישי, רציצי מוח היו יוצאים כל הזמן, זה סיוט שחוזר אליי כל הזמן. אתה דורך את הזה, אתה מנקה, יש לך רציצי מוח לבנים כאלה. מזעזע, אבל זה מה שכל המוח שלו נשפך עליי, אין מה לעשות. דרך אגב, הבן שלי קורא על שמו, השם רפי אבישי. זהו, ואז הגענו לבניאס, לוקחים אותי לתחקיר, אני מספר,
תחקיר... תוך כדי המלחמה התחילו לעשות תחקירים? באותו ערב, מה קרה? כי לא ידעו, היו חסרים 4 לוחמים, מה קרה להם? היה חלבי מועין, שאמרו לו ללכת להביא את הפק"ל ררנ"ט של רפי אבישי, שהלך ולא חזר. היה אפי שניאור, שהיה מ"פ ב-13, היה אברהם משולם, שהיה החבר הכי טוב שלי פה בקיבוץ יעקב, והיה שטרקשל שנהרג בכוח של הסמ"ך מ"פ, שלא יכלו לפנות. בסדר. תוך כדי התחקיר שעשו איתך, האם הבנתם שהיו חבר'ה שניצלו את ההזדמנות והלכו ולא חזרו? לא. בחיים לא הייתה שאלה כזאת. אבל אתה אמרת. אמרתי, לקחו את החבר'ה ולא חזרו. אם היו חוזרים, אז היינו 10 אנשים. תראה, אפי שניאור הכיר את המוצב כמו כף היד. כן. לפי ההליכה שלו ולפי הריצה שלו, הוא ידע מה הוא עושה. אתה מבין? כי לימים הסתבר לי, הייתי עם המשפחה שלו, ביקרתי אותם, סיפרתי להם את הסיפור. אמרו לו, היה בן פי של החרמון. אז הוא ידע בדיוק כל אבן כנראה בחרמון, והוא ידע. וכנראה המזל שלנו, לפי דעתי, זה שאנחנו רצנו בתפר בין שתי המחלקות הסוריות. אתה מבין? וכשרצנו בתפר את ה-800-900 מטר האלה, לא היה להם כיסוי עלינו עד שנתקלנו בשיא הגבעה. זאת אומרת, עברנו ביניהם. וזה המזל שלנו. תראה, לימים, לפני 4 שנים, עליתי על איזו ידיעה בפייסבוק של חייל סורי, אוקיי, שרוצה ליצור קשר עם משפחה ישראלית של חלל מהחרמון. ושעה הרמתי טלפון למודי, אמרתי לו, מודי, שמע, תראה, זה וזה וזה. דיברתי עם סינס, בעל הידיעה, ואמרתי לו, שמע, אתה מוכן לדבר עם מודי? יש שאלה פה של 3 חיילים שאנחנו לא יודעים מה קרה להם. אולי החייל הזה ייתן לנו תשובה. היה חייל סורי שכל הלילה שמר על החייל הישראלי שבבוקר הוא מת. הוא טוען רון חפר, שזה רון חפר. רון חפר, בדיוק. אני לא יודע אם זה רון חפר, כי ציון יש גרסה אחרת, אבל ניחא. אבל מודי, תשאל אותו, מה עם 3 חבר'ה שהשארנו? מה עם אפי שניאור? מה עם אברהם משולם? מה עם חלבי מועין? מה קרה איתם? אין תשובה. אתה מבין? וזה 53 שנה שאני מרגיש רגשי אשמה נוראיים. כי? על זה שהשארתי אותם שם. אבל בוא עוד פעם, בשביל להרגיש רגשי אשמה, זה יוצא מתוך מקום שכבר סומכים עליך, שאתה כבר יודע, ואתה, מה פתאום שתרגיש רגשי אשמה? אתה ילד בן 19. אבל תראה, רגשי אשמה באו לי בגדול אחרי 11 חודש. שלחתי לבקר את משפחת אברהם משולם, אז האבא זרק אותי מהבית, אתה אשם, אתה הרגת אותו. זה ישב לי המון בראש. כמה שנים האבא החזיק בדעה הזאת? עד יום מותו לפי דעתי. אני בקשר לא נורמלי עם האחיות שלו. אין שבוע שאני לא עולה לקבר שלו לבקש סליחה. אין שבוע שאני לא עולה לקיבוץ יעקב, מצדיע לאברהם משולם, מבקש סליחה וממשיך הלאה. אתה מבין? אבל זה, מה לעשות? זה הנפש. אתה מבין? אני מרגיש כאילו יכלתי לעשות יותר, יכלתי לתפוס את מודי מפה, או את המח"ט מפה, ולהגיד להם, שמעו, יש שם 2 חבר'ה, צריך להביא אותם. חיים ומתים. אבל לא עשיתי את זה כי מנטליות של חניך. מי אני שאני אבוא למ"פ, אגיד לו. יאללה, לקחו, ואז אמרו, טוב, תשמע, אני אתארגן איזה כוח של גדוד 12, שרוצה לעלות בלילה לחפש את הנעדרים. הלב שלי נפל. אתם מטורפים. יצאנו שם עם מטווח ברווזים, אתם רוצים עכשיו לעלות בלילה לעוד מטווח ברווזים? אחרי שעה ההוראה התבטלה, הייתי מבסוט, הלכתי להתארגן, פתאום אני רואה ג'יפ טרולר מגיע אלינו, מי יורד? אחי. תשמע, זה היה מפגש הכי מרגש שהיה לי בחיים. במקרה נפגשתם? לא, אחי שמע את כל מה שקורה בקרב, הוא היה בתל שיבא עם רובקי, זכרונו לברכה, החליט על דעת עצמו לבוא ולסייע. המעשייה שלו היה פינוי הפצועים, פינוי הנפגעים. הוא ארגן את המסוקים, הוא הכין את המסוקים, ציון יספר לך. ואז פגשתי בו, הלב רווח לי, הוא לא נהרג, אני לא נהרג. הצטלמתם? לא.
מי היה מצלמה, אז היינו, אתה מבין, זה לא כמו היום, כל דבר אתה מצלם. ירדנו, התארגנו, לא דיברנו בינינו, פלוגה שבורה, אתה מבין, כל כך הרבה הרוגים. שיש אותך שאלה אחרת. כאשר היה איזושהי שמועה שציון נהרג, זה לא הגיע הביתה. לא. לא סיפרתם להורים. לא, מה פתאום. לא הגיע הביתה, והייתי בבית. זה סיפור, אני אספר לך אותו עוד מעט. תוך כדי המלחמה הספקת להגיע הביתה? כן. סיפור מאוד... טוב, אנחנו מתארגנים, ב-11 לחודש, ההפקעה למובלעת ברמת הגולן. אני עומד בזחל"ב, כרגיל, מקחיסט, עומד, זה, בא מ"מ אחר, כי יואלי נפצע, בא מאיזה מ"מ מהרע, הוא אומר לנו, אתה ואתה תרדו. מעלה כמה חבר'ה מהבח שלו, ממקפים לזחל שלו, ומורים אותנו מהזחל. התנגדנו, רבנו, זה לא עזר, פקודה, תרדו. יורדים. הם נכנסים, ואנחנו משאירים אותנו ביער צחך, לא, במסעדה נדמה לי. ובא אלינו איזה בחור, סמל מחלקה, ברדוגו, שיצא מהכלא. הדובי דרור, תפס אותו לפני המלחמה, נוהג על ג'יפ דגן. היינו ברמת הגולן, עשינו מערבי דגן, תפס אותו נוהג ברישיון, הכניס אותו לכלא, במלחמה יצא, שמו אותו עלינו. היינו איזה 30 חיילים. אני פוגש שם את אליהו אליאס, שעשה איתי טירונות וחזר מקורס נהיגה. ואני אומר לו, אליהו, עזוב, מה אנחנו עושים פה? שמאל ימין כל היום מסדרים הוא עושה לנו, הוא אומר, בוא נעוף מפה. הוא אומר לי, לאן? אמרתי לו, בוא נלך 51, אני יודע שציון בחדר. החפ"ק של גדוד 51 נמצא בחדר. בוא נלך לחדר, איך נלך? ברגל. שמנו חגורים עלינו, נשק, הולכים ברגל, פרקת רם, חוצים את הגבול, מתחילים ללכת אחרי איזה 1-2 קילומטר, רואים ג'יפ טולר מרוקאי, הפוך, צבעי הסוואה והכל. מסתכלים אחד, אמרנו, בוא נהפוך את הג'יפ, אם נצליח. כשהפכנו את הג'יפ, הורדנו את הטולר, שמנו בצד, ויאללה, בוא ניסע לציון לחדר. אנחנו נוסעים, יש שם סוללת תותחים שיורה פיצוצים לא נורמליים, עוברים את הסוללה הזאת, עוצר אותנו קצין, אלוף משנה. מי אתם? אנחנו אומרים לו, גולני. איפה אתם? מה אתם? אני מחכה לכם כבר 1.5 שעה, אני לא מבינים מה רוצים מאיתנו. הוא אומר לנו, אוקיי, יש ג'יפ משטרה צבאית, יש 2 משאיות עם שבויים, אתם מאחורה, המשטרה הצבאית קדימה, להקליט. אנחנו בהלם, אתה מבין? מה להקליט? אנחנו נוסעים לציון לחדר. עושה להקליט. בינתיים, כשאנחנו בדרך להקליט, אנחנו נעלמנו, מדווחים שאנחנו נעדרים. בדרך אנשים מוחאים לנו כפיים, כאילו אנחנו לא מבינים בכלל שאין חרמון, בחצי רמה הייתה כבושה. בסדר, אני מגיע הביתה. רגע, הגעתם לעתלית? ומעתלית אמרנו, מה, אנחנו כבר בעתלית, בואו נלך לשם בבית, נחליף מדין, כל המדין דם, נחליף. הגעתי הביתה, אבא שלי, אמא שלי בהלם, אמא שלי ישב, מחפשת לי את הבגדים, במקביל אבא שלי מצלצל לאחי יוסי שהיה במודיעין בפיקוד מרכז. אחי יוסי מגיע אחרי שעה עם עורך דין רם כספי שהיה מש"ק שלו, ואז אני מספר להם מה קרה בחרמון, מה קרה זה, מה קרה זה. ואז בבוקר אני אומר, וואלה, שמע, אם ציון ידע שנסעתי לארץ, וכשאני אעבור אליו, הוא יהרוג אותי. בוא, אני אעבור דרך אשתו, תביא לו חבילה קטנה מאשתו בעפולה, ואולי להעביר אותה. זה מה שעשיתי, הלכתי לחיה אשתו, הבאתי לה חבילה קטנה, היא גם פחדה, חשבה שבעלה נהרג, פתאום היא רואה אותנו, ונוסע, מגיע לחדר, פוגש את ציון. רצה להעיף לי סתירה דבר ראשון. זה היה הפעם השנייה שפגשת אותו. כן. רצה להעיף לי סתירה, ג'יפ חדש, מביא לו, יודקה ישר לקח את הג'יפ בשבילו, ונשארתי עם ציון יומיים,
לחדר, ואז לקחו אותנו לחופה הכי גדולה. פתאום מוציאים אותי מציון, שולחים אותי, מעלים אותי על זחל של איזה מ"מ מהבח נדמה לי, חרמוני קראו לו, למזרת בית ג'אן. במזרת בית ג'אן היינו 7 חבר'ה בזחל"ם, לא מכיר אף אחד, והיינו צריכים לפנות פצועים ולהביא תחמושת לגדוד השריון של קהלני שם, שהיה שם. ושם חטפנו באוויר אבינו, הרב קצרון. מזל, המ"מ, חרמוני, לא הקשיב לפקודות, לא הקשיב בכלום. הוא לא היה פחדן, אבל שמר על החיים שלנו. כי היה שם רכס שאתה נוסע בו לכיוון הגדוד שריון. אתה עובר, אתה לא יודע אם היית ברמת הגולן, מזרח בית ג'אן זה מקום יפהפה, אבל הרכס שאתה חוצה מגבעת המג"ד, מהכפר, למקום שחטיבה 7 הייתה שם, זה היה בטוח אתה חוטף פגע של טנק. אז תמיד אם זה לא היה פצועים, אז הוא מחכה ללילה. אם זה היה פצועים, היינו הולכים לפנות, אבל היינו חוטפים. אחרי יומיים שם, ב-20 לחודש נדמה לי, החזירו אותי לחדר, העלו אותי לבית קברות של חדר, שזה גבעה גבוהה, זה בית קברות, זה גבוה כזה, ליד הבית ספר, ותתארגנו שם, ואז גדוד 51 היה מתחתנו, ואז פתאום אני רואה את כל גדוד 51 מתארגן ליציאה. אני יורד למטה לשאול את החבר'ה מהפלוגה שלי, פלוגה ג' שאתה לאן, אומרים לי אנחנו עולים לחרמון. הייתה העלייה השנייה. כן, עולים לחרמון. את האמת, רציתי לעלות ולא רציתי לעלות, כי אמרתי זה התאבדות מה שהם עושים, כי אני הייתי שם בה, והמוזר שאף אחד לא בא ושאל אותנו מה היה על גבעה 16. כי אם היו באים ושואלים אותנו מה היה על גבעה 16, הם היו מבינים שכל גבעה 16 מחוסה סורי, עמדות סוריות. ועל הגבעה הזאת, גדוד 51 אכל אותה בקרב השני. אתה מבין? אז לא שאלו, לא תכירו, לא כלום, אתה מבין? זה הצבא, הברדק. ואז בליל הקרב ישבתי על המכשיר קשר, לשמוע את מהלך הקרב, הייתי בטוח שאחי לא חוזר משם. אמרתי, אני מקווה שיהיה פצוע רק. ואז היו כמה שעות, איזה שעתיים שלא שמעתי אותו בקשר בין 6 או 5 בבוקר ל-8 בבוקר. אמרתי, אני לא שומע אותו, או שהוא פצוע או שהוא הרוג. ואז בסביבות 10 בבוקר אני שומע אותו מדבר עם יואב לוי, הקצין אג"ם, שהוא מפנה פצועים, מפנה הרוגים, מפנה זה. רווח לי. וזהו, ככה הסתיימה המלחמה. יומיים אחרי זה, כל הפלוגה חזרה למזרת בית ג'אן, להחזיק את הקו שם, כל לילה מערבים. אחרי יומיים, המ"מ תפס את הפרינציפ, במקום ללכת קילומטר וחצי מערבים, יורדים מגבעת המג"ד, מתמקמים 200 מטר מגבעת המג"ד, אחד ער, כולם ישנים וזהו. אתה מבין? חיפפנו אותה, מה שנקרא. אבל כל לילה מערבים שם, זה היה מפחיד. מפחיד גם, עם שביתת נשק, הפסקת אש. מה, אתם מוציאים אותנו עכשיו למערב, ממזרת בית ג'אן, לתוך הקומנדו הסורי, 2 קילומטר, 3 קילומטר, מה, בשביל מה? המ"מ שהיה שם היה אחלה גבר, הבין את הפרינציפ. הולכים 200 מטר, מתארגנים באיזשהו מקום שם, מחכים שעתיים לפני האור ראשון ומתחילים לעלות למעלה. וגמרנו את הפעילות הזאת, ירדנו לבזק. בבזק עשו לנו מסדר דרגות. קיבלתם בסוף את הדרגות מכף. אתה רואה, מסתכל ימינה, לא ידענו מי נהרג, לא היה לנו שום דבר, לא היה לנו שום מידע, מי נהרג, מי שראה. אבל כמה לא נכחו? מה? היו חבר'ה שלא היו במסדר. היה לנו 13 הרוגים, ועוד איזה 30 פצועים, 25 פצועים, מתוך פלוגה של 80 איש.
שחצי מהפלוגה בכלל לא נלחמו. אתה מבין? חצי מהפלוגה נשארו בראש פינה. אז זה מכה, אתה מסתכל שמאלה, אז אתה מבין מי נהרג, מי נפצע, מי... מה עלה בגורל החבר'ה בראש פינה? הם הצטרפו למלחמה? הם הצטרפו אחרי קרב החרמון, למובלעת, לקרבות במובלעת, אתה מבין? אבל לא... ואז אמרו לי, טוב, אתה הולך לגדוד 12, לא ל-51. אני מגיע לגדוד 12, עוד פעם, אזרבייג'ן, ארווין שם, היה סמג"ד, אומר לי, לא מוכן לקבל אותך. לך לחטיבה. הולך לחטיבה, אומרים לי, טוב, תלך תהיה עם כף רבח. לבסיס טירונים. הלכתי, הייתי עם כף חצי מחזור, והפיצוצים באוזניים שהיו לי, הלכתי לבדיקה, טרח, הורידו לי פרופיל ל-24. פרופיל 24, אתה לא קרבי, אתה לא זה, בדיכאון, אני עוזב את גולני, מגיע לבור, לאג"ם מבצעים, בתור מש"ק דיווח אצל אורי אייזנברג, אורי צבי. עכשיו, משהו מצחיק, אני לא שומע, אבל כל העבודה שלי זה טלפונים. אתה מבין, לדווח, לקבל דיווחים, לדווח מראש הממשלה עד ראש המדור. לא, שם סיימתי את השירות הצבאי, ואז... מתי השתחררת? בשנת 75. ואז הקימו במטה הארצי במשטרה את הבור שלהם, את אגף המבצעים שלהם. ואז ביקשו, זאת אומרת, כבר כשהייתי בזה, אמרו לי, תעבור אלינו, להקים את האגף מבצעים, את הדיווח, את הזה. הייתי שם איזה 9-10 חודשים, הקמנו את הבור, ואז... עד אז לא היה במשטרה אגף מבצעים? לא היה. הקמנו את הבור. ונלי רודלו היה המפכ"ל, לא זוכר מי היה. ברזני, כל אלה, אתה יודע, התעסקנו איתה, הייתי שם 18, למדתי גם, השלמתי בגרויות גם, היה חסר לי בגרויות, אז בתקופה הזאת גם השלמתי בגרויות שם, ואז עברתי לשרת באמן, לחתום קבע באמן. קורס קצינים? חדר משמרת מנמ"ט. לא יכלתי לצאת לקורס קצינים, כי הפרופיל שלי, אי אפשר לצאת לקורס קצינים. ואחרי שנתיים באמן, שהייתי רב סמל, התארגנה, לא יודע, הייתה איזו ידיעה שאם אני כותב מכתב לרמטכ"ל, אני יכול לצאת לקורס קמ"נים בלי קורס קצינים. ואז לקבל דרגת קצונה. וזה מה שעשיתי. כתבתי אחרי שנה בערך של בירוקרטיה, יצאתי לקורס קמ"נים, אחרי קורס קמ"נים עשיתי קורס קציני פענוח, קורס קציני סיור, והייתי תקופה קצין פענוח בקריה. קודם היית במשטרה ואחרי זה חתמת קבע בצבא? כן. כמה זמן היית בצבא? הייתי עד 85, עד 10 שנים, 12 שנה. אוקיי. היית בחיל מודיעין? באמן מחקר, כן, בחדר משמרת. ואורי אייזנברג התמנה להיות רח"ט מבצעי. ביקש ממני לעבור חזרה, להיות ראש מדור אצלו, ירדתי לאגף מבצעי. ומאגף מבצעי עשיתי תפקיד שנה, עברתי למה"ט תרגילים, הייתי ראש מדור תרגילים במה"טון, ואז פרצה מלחמת לבנון. ואז יוסי בן חנן היה ראש תור, ויוסי בן חנן הצטרף לכוח של אוגדה 98 של אבו, ואמרו לי, תשמע, סע לבת 3, קח 2 זלדות, עם לוחמים מבת 3, תעלה איתם להר כנען, שזה היה החפ"ק של אורי שמחוני. אורי שמחוני היה סגן מפקד הפיקוד. זאת אומרת, במלחמת לבנון, אורי שמחוני ואמיר דרור התחלפו כל הזמן במשמרות. וזה סיפור שאני רוצה לספר לך אותו. יושב לי בראש, אתה מבין? היה לי ג'יפ שם, טוב, עלינו לצפת, לחפ"ק, ועם שני הזלדות סתם.
אתה מבין? אורי שמחון החליט שהוא צריך 2 זלדות, אז הוא קיבל 2 זלדות. ואני עם הג'יפ. ואז ביום השלישי למלחמה החלטתי, אני הולך לבקר את ציון בחרמון. ציון היה מח"ט החרמון, אמרתי, אני אסע לבקר אותו, אבל קודם אני אוודא שאורי שמחוני יושן, שהוא לא צריך את הג'יפ. אני יורד לבור של פיקוד צפון, איפה אורי? ישן. אוקיי, אני לוקח את הג'יפ, עולה לציון. כשאני יוצא החוצה, פוגש את שגב. עומד קוטי וחיים סלע. קוטי היה סגן, חיים סלע ושגב. שגב אומר, תן את המפתחות של הג'יפ, וקוטי רוצה אותו, הוא יוצא לסיור בלבנון. אני מתכנן לנסוע לציון, אני לא יודע עכשיו איך לצאת מזה. אז אני אומר לו, לא, מה פתאום? בלי אישור של אורי שמחוני, אני לא נותן לך את הג'יפ. סגן רמטכ"ל, לא נותן לך את הג'יפ. קיצור, הוא הלך לאורי שמחוני, לקחו את הג'יפ, נסעו, שגב חזר, קוטי נהרג, חיים סלע נהרג, הכל בגלל, אתה יודע, הפרש של 10 דקות, שאם אני לא שם, אין להם את הג'יפ והם לא נוסעים ולימים איזה מחשבות עברו ועוברות לך בראש? כמה דקות האלה, למה הייתי צריך לרדת לבדוק אם אורי ישן? כי ידעתי שאורי שמחון יצא תורנות לילה, החליף את דרורי. קח את הג'יפ, סע לציון. ואם נוסע לציון הם לא נהרגים. אתה יודע, צירופי מקרים, זה אי אפשר לה, זה גורל של אנשים, אבל יכלתי לשנות אולי. זו מחשבה שאתה יודע, יושבת לי המון שנים בראש, שאם אני עניין של דקות לא פוגש את שגב וחיים סלע, אז לא נותן להם את הג'יפ. הייתי ביק"ל, תקופה ארוכה. מי המפקד היק"ל לזמנך? דרגן. מאיר דרגן. הייתי סגן מפקד גזרת חצביה. השתחררתי מקבע, ברחתי מהארץ. לא רציתי להיות בלבנון. אמרתי, אם אני נשאר בארץ, אני תוך חודש-חודשיים חוזר חזרה ללבנון, אבל זה כמו נרקומן, אתה צריך את האקשן הזה בחיים. אמרתי, הכי טוב להתרחק, זה אשתי אמריקאית, יעוף לשנה. שקט ושלווה בראש, כי לבנון, כל פעם שעלית על הכביש, לא ידעת אם אתה חוזר. הייתה תקופה מאוד מעניינת ביק"ל, מאוד מעניינת, זו הייתה תקופה של המערב הפרוע. עפתי לניו יורק, אשתי אמריקאית. השתחררתי ב8 לספטמבר, ב11 לספטמבר הייתי כבר בניו יורק. והייתה תקופה הראשונה של כיף, עד שנגמר הכסף, שזה בערך חצי שנה, 8 חודשים, ואז אתה צריך להתחיל ללמוד פרנסה, אם אתה רוצה להישאר. ואז התחלתי לעבוד, אתה יודע, אבל בלי בושה. הייתי צובע בתים, מבחוץ, בשביל $4 שעה, רק בשביל לא לחזור לארץ. אבל צובע, אתה יודע, חצי שנה עבדתי בצביעה, ומשם חבר טוב שהכרתי שם, אמר לי, בוא תנהל לנו חנות בקונטיקט, בניו האבן קונטיקט. ניהלתי שם חנות קרוב לשנה, של אפרו-אמריקאים, שאתה חי כאילו בגטו שלהם, אתה חי איתם, שם למדתי את האנגלית. בוא נאמר, מפה לשם היית בארצות הברית כמה? 25 שנה, 30. 25 שנה היית, כן. אוקיי. תקופה, אין כמו אמריקה, אני אומר לך, אבל אין כמו ישראל. אז אני חי פה וחי שם, אתה מבין? אחרי שחזרת בארצות הברית, או שאתה עדיין על הקו? לא, חזרנו, כבר 2 שלא על הקו. הבת שלי גרה שם בניו יורק עם 3 נכדים שיש לי שם, אז אנחנו נוסעים לבקר, אבל עד לפני 3 שנים חזרנו, אשתי חזרה ל6 שנים, אני חזרתי ל4 שנים לשם, כי ההורים שלה התבגרו ולא היו בקו הבריאות והייתה צריכה לשמור עליהם, אז אני נסעתי עוד פעם, נשארתי שם 4 שנים וחזרנו למעשה סופית לפני 3 שנים. צילום של סיום קורס מ"כים. ערב זה סיום קורס מ"כים עם דרגות הרב"ט שאני גאה בהן, וזהו.
תמונה שצולמה ברמת הגולן, בקרעה נדמה לי, ובאימון. אוקיי. של החבר'ה מפלוגה ג' גדוד 51 במוצב אורן, נמצאים שם כמה שאינם איתנו, שמשון כהן שנהרג במובלעת, אלוף מוטי לוי שהיה לוחם מספר 1 בחרמון, תמונה באימון של צד"ל עם הרמטכ"ל משה וחצי. זו דבורה אשתי, הכרנו בשנת 82, נכון? איפה? כן. בנתניה. אני יכולה לספר? היא תספר. אני מספרת יותר נחמד. באתי לארץ עם הבן, הייתי גרושה עם ילד, באתי עם הילד לעשות עלייה. רק אני והילד. חיפשתי דירה, נכנסתי למשרד תיווך, ושאלתי אם יש דירה של 2 חדרים, 3 חדרים, לא יודעת מה. אז פתאום הבעל הבית אומר, רגע, אני חושב שיש לזלוף דירה. אז טוב, אנחנו ניקח אותך. עכשיו, זה לא זלוף זה היה של ציון. הדירה היה שייך לציון, אבל הוא בצפון, אז הוא בא לראות לי את הדירה. הוא בא מהים, ראיתי את הדירה, לא הסתכלתי עליו בכלל. אמרתי, אוקיי, אנחנו ניפגש לחתום על חוזה אצל המתווך. ישבנו במתווך, אני יושבת עם חברה במתווך, אני מחכה לו להגיע, ופתאום בא ג'יפ צבאי, והוא קופץ מהג'יפ עם מדים. אמרתי, זהו, זה מה שאני רוצה. אמרתי לחברה שלי, זה מה שאני רוצה. וזהו, ככה הכרנו. אוקיי, אז אנחנו התחתנו בשנת 1985, ויש לנו 4 ילדים, שתבין שהוא איתו בגיל 5, זה לא... אוקיי, אז הבן הבכור שלך, מה השם שלו? ארי. ארי רפאל, זה השם מלא. ארי רפאל. בן כמה הוא? בן 50. מה הוא עושה? הוא גם בווייטנאם, ויש לו ילדה אחת. 2. ילד המשותף הראשון. הראשונה שלו, זה היה ב-1986. שם? רבקה לירז. והיא עכשיו בת 40, והיא גרה בארצות הברית עם בעלה ו3 ילדים, והיא עובדת FDD, במכון מחקר. שזה, תסביר מה זה. מכון מחקר בוושינגטון, מספר 1 בארצות הברית, לאיראן והמזרח התיכון. כן. השני זה דיוויד, שנתתי לו את השם דוד יוסף, על השם של אבא שלו, והוא בן גם 37, 8, והוא גר במושב עזריאל, ויש לו חווה, ויש לו עכשיו 2 ילדים, יש לו בן ובת. השלישי זה יהודה אבישי, נתנו לו את השם ממישהו שהוא הכיר בצבא, נתנו לג'ודה את השם אבישי. והוא נשוי, והוא גר בצפון, והוא עובד עם השיווק. הוא גר ברמות נפתלי. ברמות נפתלי. ויש לו? אין לו ילדים עוד. והחמישית, שזה הרביעית שלו, זה אליהו בנימין, אילי בנג'מין, שהוא הכי קטן, והוא בן 31, והוא מתעסק בעסק, שיווק, יש לו עסק תכשיטים, חברה. יש לו משפחה? לא, עוד לא התחתן. הלוואי, יש 50 מהקיבוץ? 6. 6 נכדים. כן. בניו יורק גידלנו את הילדים 4 שנים. אבל פה בארץ? לא, בארץ אני 3-4 פעמים הולך לנכדים שלי. זה העולם שלי. זה הים והנכדים. כשהיינו יותר צעירים, יכולנו לטפל בהם יותר, ממש hands on, ככה עשינו עם הילדים של הבת שלי, ממש גידלנו אותם, שהם יכלו ללכת לעבוד, זה היה בארצות הברית. פה יש רק את השניים, ואחד בווייטנאם, אז אני לא, אין לי הזדמנות לטפל בה. אבל השניים פה, אחד בן 5 ו4.5, ואחד רק נולדה לפני חצי שנה, אז הם לא כל כך צריכים עזרה, והוא... אבל החיים שלכם ממשיכים. כן, כן.
מה, אסביר לך, מה שדפק אותי בחיים זה שלא הייתי יושב הלילה. כל תפקיד, זאת אומרת, כל החיים, מקרב החרמון, אתה מבין? מקרב החרמון, לילה, פלשבקים. רגע, סליחה. האם אתה מוגדר כהלום קרב? כן. המדינה היא מכירה בך? כן. מתי? האם לקח לך זמן עד שביקשת הכרה? אז אני אסביר לך, ב-2013 נדמה לי, הייתה תוכנית על כמה חבר'ה בפלוגה ג' של גדוד 51 בטלוויזיה, שהיו הלומי קרב. פרופסור לאור ראה את התוכנית והתחבר לפרופסור קנובלר בבן יהודה, שהיה אז היה סגן אלוף, ראש היחידה להלומי קרב בצה"ל, ואז הם החליטו לקחת את הפלוגה ג' של גדוד 51 כפרויקט של מרכז חוסן לטיפול בהלומי קרב. אתה השתתפת בפרויקט? כן. אני השתתפתי on and on, כי אני הייתי גם בניו יורק וגם פה. זאת אומרת, הם לקחו את הפלוגה בטיפולים פסיכולוגיים ופסיכיאטריים, העלו אותם לחרמון ל3-4 ימים לנווה עתיד. אותי מעניין נקודת מבט שלך. איך את חיית? כאשר אתם הכרתם, את כבר הבנת את הסיטואציה. מתי מבחינתך הבנת משהו? אוקיי, זה מנטליות אחרת, כי אני ממש הייתי אמריקאית. לא הבנתי באמת את העוצמה של צבא והלם קרב, בכלל לא, והוא היה שקט, אז הוא לא דיבר, אפילו לא הלך עם זה. אני זוכרת שפעם אחת חבר שלו אמר לי שהוא היה במילואים על ידו בלבנון, הוא אומר לי, את לא מכירה אותו. אמרתי, אני לא רוצה להכיר את החלק, אז לא ממש נכנסתי לקטע הזה. אבל עם השנים, זה כבר... לא, אני מתכוון, האם היו שנים בהתחלה שלא הבנת מה קורה? והיה אולי מתחים, אולי היו... עד שהלכתם לאנשי מקצוע. לא, אני שואל. כן, אני אומרת שכן. ואיך אתם חיים את זה היום? קצת יותר... עכשיו זה עוד יותר קשה. לא, אני רק, תראה, מעדויות שאני עשיתי עם הרבה, הטיפול בפוסט נפגעי הלם קרב אז, זה לא מה שהיום. לא. אז היו אומרים לך, יאללה, אתה תתגבר. לא היה. גם לא היה. מה היה אז? גם התביישנו לה, תראה, גם ב-2013 אני התביישתי ללכת עם החבר'ה לטיפולים האלה, כי אמרתי, מה, אני קצין, מה, אני אלך... למרות שאני לילה סובל ויום סובל וזה, הבושה של לבוא ולהגיד, וואלה, שמע, אני צריך עזרה, אני צריך פסיכיאטר, אני צריך פסיכולוג, אולי אני צריך כדורים, אולי אני... הבושה אכלה אותך, ובגלל זה גם לא תבעתי את משרד הביטחון. עד לפני 6 שנים, 5 שנים. לא, הסיפור הוא... האם את עזרת לו להתגבר על הבושה? לא, זה הוא עשה עם הפסיכולוגים אחרי הרבה שנים. אבל את לא מכירה. אני אסביר לך מה קרה. ב-2006 הייתה מלחמת לבנון, אוקיי? נהג טנק בגדוד 53 ב-188. פגשתי את הבן שלי באם הדרך, לפני שהם נכנסו ללבנון, הסברתי לו לקראת מה הוא הולך, הסברתי לו בתור נהג טנק שהצוות, הוא אחראי לכל הצוות, אבל שלא ייקח סיכונים. הוא נוסע אחרי דחפור, שייסע על הקולה של הדחפור. הוא נוסע אחרי טנק, שייסע על הקולה של הטנק. לא ימינה, לא שמאלה, לא ברדק, לא זה. ותמיד שהוא היה בן 18 וחצי. לא היה... ובקושי מדבר עברית. ולא גמר אפילו את הטירונות שהמלחמה התפרקת. כן. אז הוא נכנס למלחמה, ואז אחרי איזה 4-5 ימים אני רואה את הטנק ב-4 בבוקר ב-CNN עולה באש. אמרתי, וואלה, זה הטנק של דני, זה הטנק של הבן שלי. התלבשתי, עליתי על האוטו, נסעתי לרמב"ם. קטיושות ובלגן וזה... הבן שלך נפצע? רגע, אני אספר לך.
אני מגיע לרמב"ם, אני רואה את טל רוסו, היה תת-אלוף. אני אומר לו, טל, מה זה? הוא אומר לי, תשמע, הנה קצינת הנפגעים של 188. קש אליה, היא תגיד לך. אני ניגש לקצינת הנפגעים, אני אומר לה, שלום, אני אבא של דיוויד טורף, ראיתי בזה, אני אומר לי, תקשיב. המ"פ שלו יצא עכשיו מחדר ניתוח, חנוך דאורה, שקיבל איתור העורף. אתמול ראיתי אותו בטלוויזיה, מתראיין המון בעזה. המתק שלו בדרך בהליקופטר לפה. הלב שלי נפל, אמרתי. אם המתק בהליקופטר, אני יודע מהצבא שהליקופטרים לא מפנים הרוגים. התמוטטתי. הכניס לי את כל הפלשבקים של החרמון וכל החרא שאכלתי כל החיים שלי. ותוסיף על זה שמשם אני נוסע לצפון בשביל לבדוק אם הבן שלי חי או מת, מסתבר שהוא חי. משם אני נוסע לתמרת, לציון, מגיע לתמרת, אומר לי בוא איתי להלוויה בתמרת של מ"פ שריון שנהרג, שקוברים אותו עכשיו. אתה מבין? זה היה סיבוב של מבית חולים למוצב לבנה בצפון, מלבנה לתמרת, מתמרת לבית קברות בתמרת, לקבור קצין שנפל בתמרת. בקיצור, אתה חי עד היום, אתה חי עד היום, וזה החיים שלך? כן, אבל למדתי לחיות עם זה, אתה מבין? מה שמרגיע אותי זה הים. אני הולך לים כל יום, שעתיים, 3, רואה טלוויזיה בלילה, לא מפריע. תראה, גם למה, בניו יורק זה פגע בי קשות, אבל הייתי צריך להביא פרנסה, אז מה אמרתי? אם אני לא יושב בלילה ואני לא יכול לתפקד ביום, הלכתי, קניתי מונית, וביום אני שם. וזה מה שעשיתי. לא הייתי... תקשיבו, אני אחזור על דבר שכבר אמרתי כמה וכמה פעמים ברעיונות מהסוג הזה. אני עבדתי המון שנים בבית חרושת. אז יש אולם ייצור ויש רצפת הייצור. אתה, זו הדוגמה אולי הכי מאלפת של רצפת הייצור. אתה מתאר בפרטי פרטים סיטואציות ומצבים בגובה הקרקע תרתי משמע. אתה יורד לפרטי האנשים, אצלך חקוקים בראש כל השמות, הרוגים וחיים, ואתה חי, וזה נקרא לשמר את הזיכרון בצורה הכי טובה שאני מכיר. באמת, אני לא ידעתי מה לצפות ברעיון שלך. ברור לי שבמידה ואני בסוף אעשה רעיון גם עם ציון, זה יהיה רעיון אחר לגמרי. ולכן מאוד מאוד חשוב לי שאתה וגם את יושבים מול המצלמה ומספרים את הסיפור, גם את מה שקרה וגם את ההתמודדות. הכל חשוב והכל הוא חלק מהסיפור. למען אנשים כמוני, אני רוצה להגיד מילה טובה לפרופסור יובל נריה. לפני 6 שנים שהייתי בניו יורק, 5 שנים שהייתי בניו יורק, חבר שלי מגולני, איציק, אומר לי, שמע, אנחנו מקימים מרכז של מלחמת יום כיפורים, אנחנו צריכים שיתרמו כסף, יתרמו זה וזה, אתה מוכן לעזור? אמרתי, כן, למה לא? ואז יצא לי להיפגש עם יובל נריה, שהוא ניהל את כל העניין. ונהיינו חברים כזה, אתה יודע, ואז אני מספר לו את הסיפור שלי. עד אז לא הלכתי פסיכולוג, לא הלכתי פסיכיאטר, לא הלכתי כלום. הוא אומר לי, ניסים, הוא ראש הדיקן לפסיכיאטריה באוניברסיטת קולומביה, הוא המנהל הראשי במדינת ניו יורק לפוסט-טראומה. הוא היה פה בארץ, ובגלל הסיפור על איתור הגבורה ושלום עכשיו וזה, הוא לקח את הרגליים ועף לניו יורק. בן אדם, לא פגשתי דבר כזה. ונכנסתי לטיפול אצלו במשך שנה באוניברסיטת קולומביה של פסיכיאטר מולי, פגישה פעם בשבוע. והוא זה שסידר לי את הראש. והוא זה שנתן לי להוציא את כל מה שיש בי, את כל ההלם קרב שהיה בי, ולהתנהג היום בתור בן אדם נורמלי, עם מחשבה נורמלית, עם היגיון. וחבל מאוד שמדינת ישראל הפסידה בן אדם כזה שהלך לטפל בגויים
מאשר לטפל בחיילים שלנו פה שמתאבדים כל יום. 150 התאבדויות כבר מאז ה-7 לאוקטובר, כולל שכנה שלי אתמול, שגרה פה. העדות שלך היא מאוד חשובה, ולכן אני רוצה להודות לך וגם לך מקרב לב על הרעיון המאוד מאוד מיוחד הזה. תודה רבה.